אנחנו מגיעים לחלק השלישי של השיחה שלנו, חלק שמדבר על רגעים של אהבה, של איזשהו אושר נורא נורא גדול, שככה נחקק ונחרט בזיכרון וגם בנשמה, ואולי גם באמת עוזר לנו לסגור איזה שהם מעגלים פתוחים שלנו עם עצמנו. אז באמת מתוך השיח שלנו עלה המקום הזה של ההורות והסבתאות, גם במקרה שלך, לא במקרה שלי עדיין, בעתיד. נכון. אז בואי תספרי לנו באמת על העניין הזה של האימהות, מה שהילדים בעצם שלך, נגיד, הפעם הראשונה שהבן שלך קרא לך אימא, הבן הבכור שלך, איפה זה פגש אותך? אני זוכרת לפני, כשהייתי בהיריון, ואוטוטו, שאלתי את רוברטו, איך אני אדע שהוא יקרא לי אימא? יש הרבה אימהות. המושג הזה, אימא, בשבילי, הוא טעון היה, גם היום אני אוהבת אימא. מאוד אוהבת שקוראים לי אימא. וסבתא. יש למילה הזאת כמו טעם מתוק. ממש. ובעצם את אומרת שלך המושג, לך כילדה, לפני שנהיית אימא, המושג הזה היה איזשהו מושג... לא, הוא לא היה מושג שאני מכירה. לא משהו שיכלת להדביק לו איזו תמונה מסוימת, או איזה רגש מסוים. לא. או זה היה משהו נורא כללי. הוא לא היה קיים. אמא זה לא שם שהשתמשתי בו אף פעם. קראתי לסבתא שלי אמא, אבל היא סבתא שלי. והשם הזה הוא מלא רגש, הוא מלא אהבה, הוא מלא הכל. את זוכרת מה הרגשת בפעם הראשונה ששמעת את הבן הבכור שלך קורא לך אמא? לא, אבל אני זוכרת מה הרגשתי כשהנכדה שלי אמרה, תתה, אני אוהבת אותך. ולא הבנתי, ועוד פעם שאלתי, ועוד פעם היא אמרה, היא מדברת ואני מטפטפת, פתאום אתה מרגיש אושר שכמעט אפשר לגעת בו. מקסים. אז באמת אומרים הרבה פעמים שאנחנו מגלים את עצמנו מחדש דרך הילדים שלנו, נכון. או דרך הנכדים שלנו, או דרך הנינים שלנו. נכון. וזה מביא אותנו אל השיר שלנו, שבחרנו שמדבר בדיוק על הסיטואציה הזאת, שיר שהוא כל כולו מרגש, ואנחנו הרבה פעמים בינינו מדברים לפעמים על השוני בין המנגינה של השיר לבין המילים, שלפעמים המילים הן נורא מרגשות, והמנגינה יכולה להיות דווקא נורא עליזה ושמחה, ולהפך. אז במקרה של השיר הבא, זה דווקא מראה לנו את החיבור המאוד מאוד חזק בין הרגש שמביעות המילים, במקרה הזה, לבין הרגש של המנגינה. ומה שמעניין בשיר הזה, הוא שהמנגינה הגיעה לפני המילים. מתי כספי כתב את המנגינה, של המילים, של השיר הזה, סליחה, מתי כספי כתב, והוא נתן אותו לאהוד מנור, שיכתוב את המילים בהתחלה, הוא בכלל נתן אותו ליוסי בנאי, אם אנחנו רוצים לדייק, אבל יוסי בנאי ככה התמהמה עם המילים, ובסוף מתי כספי קצת נמאס לו, אז הוא נתן את השיר, את המנגינה לאהוד מנור, ואהוד מנור סיפר שברגע הראשון שהוא שמע את המנגינה, המשפט הראשון שעלה לו לראש היה זו ילדותי השנייה. ובעצם מתוך המנגינה הזאת שמתי כספי הוא התחבר למקום הזה של ביתו הבכורה שנולדה לו, ואיך היא פתאום פתחה לו עוד איזשהו צוהר, עוד איזשהו חדר בלב שנפתח, שעזר לו להתחבר לדברים שאולי היו חסרים לו. אם זה אימא, אם זה הילדות שלו שהלכה, ואי אפשר להחזיר את הילדות שלנו כמה שנרצה, אבל דרך
הילדה שלו, הוא כן הצליח לחזור, ואני רוצה שנקרא רגע את המילים. את רוצה אולי את להקריא את המילים? כן. זו ילדותי השנייה. מה שתתני לי אקח. זו ילדותי השנייה. איתך. זו ילדותי השנייה. עול השנים כבר נשכח. זו ילדותי השנייה. ליבי נפתח. דרך עינייך בת, אני רואה ומגלה את העולם שוב. דרך ידייך אלמד לגעת שוב בגלי הים. דרך שפתייך בת, טעם חדש למילים. ואיתך שוב אגדל בלי לחשוש. אנחנו כבר בני 3. זו ילדותי השנייה. מקסים. אז בואו נשמע את זו ילדותי השנייה, מתי כספי. זו ילדותי השנייה, מה שתתני לי אקח. זו ילדותי השנייה, איתך. זו ילדותי השנייה, עול השנים כבר נשכח. זו ילדותי השנייה, ליבי נפתח. דרך עינייך בת, אני רואה ומגלה שוב עולם. דרך ידייך אלמד לגעת שוב בגלי הים. דרך שפתייך בת, טעם חדש למילים. ואיתך שוב אגדל בלי לחשוב.